מה קורה חברים, כאן אנחנו בעוד סרטון חדש ואנחנו נעשו צחוק מהזה שלו, אבל זה לא מצלם אחי. אני עכשיו מצלם, רואים? אוקיי. לא תענו. את המצלמה, כן. אנחנו לא עשינו לא הראינו את עצמנו, טוב, לא נורא. אז ביקשתי מחגית שתכין לי את הסרטון, ולא רק שהכינה את הסרטון, היא גם עשתה לי הוראות הפעלה, ואמרה שהוא לא כולל רק שירים. קודם כל, חייבים שהחדר יהיה חשוב. חייבים לשים אוזניות ולהגביר את הווליום. טוב, אבל מה זה אתגר? נסו לא לשיר. נסו לא לשיר, כמו שאתם מבינים מהכותרת, אסור לשיר. ירוץ כאן ולנו אסור להידבק בשיר. כן, זה קשה, ראינו את זה מלא פעמים. אני ראיתי מלא פעמים, רק לא מלא. זה לא טוב, זה לא מכיר. כן, השיר החדש של נועה קירל וליאור מנסה. שיר יפה, אבל הוא קצת חדש מדי בשביל להסביק אותי. רק לשיר. למה שירים חרושים או בטרגית? למה? מה זה? זה טוב. אוי לא, זה הגרסה של האופות, כן, האמת שגרסה מדבקת. אבל לא, אתה לא נשתת. בפתיח של תוכנית זה קצת מדבק האמת. די קשה, אני חולה על הסדרה הזאת. אנחנו הולכים לסיים ואז נמשיך בסרטון אחר כי זה יותר מ-15. זה פחות מ-15, אבל לא כדאי לך לעשות אבל תסיים אחרי שיסתיים האתגר, תפסיק. בסרטון. תסתכלו, הם עשו סקס. תסתכלו. הם התחילו בולבול. הנה הוא עושה. אני שנייה עושה פוס. סתם לא. אוי, תחזיק. תחזיק. בוא נראה כמה זמן זה. יש לנו זמן. אז מה, אבל אחרי זה תסיים את זה, שלא יערוך מדי. לא, בשביל חשבתי שזה יותר מ-15. מה זה השיר הזה? די. אמרת שאני עושה אותה. לא אמרתי שלא יפה. כן. זה היה שיר. איזה תוכי. מה עם הצדיק הזה? אוי די, לא רוצה לשמוע. אני לא יכול לראות אותה כי אני ב-yes. בפרק כזה אחד נשארתי סיסטם והמופיע, אני יודע. לא, אני לא רוצה לשמוע. כדאי זה דמות. אוי די. לא, די. אפשר לא להתחפש. מה אפשר? יופי. למדתי יופי. גם חדש מדי בשביל להדביק אותי. זה לא כל כך. זה הטרופ הכי יפה שיש. וואו.
נו מה, די. שיר מבהיל. עכשיו מישהו הפסיק את זה, אנחנו מתעללים בנו, אני כבר לא רוצה לעשות את הסרטון הזה. די! נו מה, די, רגע הפסקנו סרטון קשה. אתה משקיע וגם מחפש סרטונים טובים. כל עוד אתה לא עורך זה לא אומר שאתה רוצה שאני עורך. לא אכפת, זה קשה מדי להתאפק. זה מאוד קשה. יופי. 6 לא שעה לא מדבר. די! נו מה, די. מה? מה? נו שעות שהוא בחיפה. אוי, תביא את אתה. טוב, תגמור את הסרטון. יאללה ביי חברים. זה היה הסיר של